פרק מ"ב. ויען איוב את אדוני ויאמר: ידעתי כי כל תוכל ולא ייבצר ממך מזימה, מי זה מעלים עצה בלי דעת? לכן הגדתי ולא אבין, נפלאות ממני ולא אדע. שמענה ואנוכי אדבר, אשאלך והודיעני. לשמע אוזן שמעתיך, ועתה עיני ראתך. על כן אמאס וניחמתי על עפר ואפר. ויהי אחר דיבר אדוני את הדברים האלה אל איוב, ויאמר אדוני אל אליפז התימני, חרא אפי בך ובשני רעיך, כי לא דיברתם אלי נכונה כעבדי איוב. ועתה קחו לכם שבעה פרים ושבעה אלים, ולכו אל עבדי איוב, והעליתם עולה בעתכם, ואיוב עבדי יתפלל עליכם, כי אם פניו אשא לבלתי עשות עמכם נבלה, כי לא דיברתם אלי נכונה כעבדי איוב. וילכו אליפז התימני ובלדד השוחי, צופר הנעמתי, ויעשו כאשר דיבר עליהם אדוני, ויישא אדוני את פני איוב. ואדוני שב את שבות איוב בהתפללו בעד רעהו, ויוסף אדוני את כל אשר לאיוב למשנה. ויבואו אליו כל אחיו וכל אחיותיו וכל יודעיו לפנים, ויאכלו עמו לחם בביתו, וינודו לו, וינחמו אותו על כל הרעה אשר הביא אדוני עליו, ויתנו לו איש כסיתה אחת ואיש נזם זהב אחד. ואדוני ברך את אחרית איוב מראשיתו. ויהי לו 14,000 צאן, וששת אלפים גמלים, ו1,000 צמד בקר, ו1,000 אתונות. ויהי לו 7 בנים, ו3 בנות. ויקרא שם האחת ימימה, ושם השנית קציעה, ושם השלישית קרן הפוך. ולא נמצא נשים יפות, כבנות איוב בכל הארץ, וייתן להם אביהם נחלה בתוך אחיהם. ויחי איוב אחרי זאת 140 שנה, ויראה את בניו ואת בני בניו 4 דורות, וימות איוב זקן ושבע ימים.